את השידור לקובי מידן בסוכן תרבות. כמובן שבכל עדכון הכי קטן שיהיה לנו, אתם תחזירו את השידור אלינו. קובי, השידור שלך. בהחלט, תודה יואב. אלה התמונות והקולות מתל אביב, בשעה הזאת 2 מתחים, בראשון פגיעה ישירה, ראיתם הכל, ואנחנו כמובן וכאמור, ברגע שיש עדכונים אנחנו עוברים ליואב באולפן החדשות, ואני מנסה באופן נואש לדבר מעט על אומנות, אולי אפילו באופן פתטי. אז אני נכנע, ואני רוצה שנראה ביחד עכשיו סרט עם דובי. כולנו זקוקים לסרט עם דובי. יובל סער עוצר. מה זה הסרט הזה לפני שנראה אותו? זה סרט שיצרו בתגובה לאירועים, כמו לא מני ומאיר שיוצרים היום, בהשפעת האחים גרים, פועד דוב. זה סיפור של אימא דובה, שמספר סיפור לילדים לפני השינה, אבל אז המפלצות מגיעות. וזה קצת להראות לעולם לא צילומים של גופות, אלא באנימציה. בדיבור של שירז. נכון. בוא נראה. On a peaceful Saturday morning at their home in the south, Mama and Papa Bear watched their little baby bear nap. A howl sounded outside. I'll go check. Baby bear perked his ears. Good morning, baby cub. Mama bear is here. What's that noise? The cub looked for advice. Don't worry, Mama bear said, and covered his eyes. Wolves! The baby yelled in fear. Don't worry, little one. Mama bear is here. They're getting near. I'm on it, my love. Mama bear is here. אז ראשית אני מבין שמדובר על ילדי העולם שאנחנו רוצים לפנות אליהם, ושנית נורא מפתיע אותי שבמהירות, אנימציה זה עבודה נורא סיזיפית ועמוסה, הצליחו נורא מהר לעשות את זה. הצליחו ב5 ימים לעשות את זה, התגייסות מסביב השעון, סטודיו פיל אנימיישן, ישראלי, מה של גילי דורלב והילה פכטר, באמת יוצא דופן. יוצא דופן, אור סגל שלום. שלום. מאיירת ופעילה, ומהמקימים של מיזם שנקרא פנים ושמות. נכון. אז מה אתם עושים במיזם הזה? בעצם התחלנו את המיזם 3 ימים אחרי שהתחילה המלחמה, ב10 לחודש כבר, עשינו קול קורא, אני ולגולובגלסקי ומאיה בר יהודה, ובעצם אנחנו פנינו למאיירים לבקש מהם להציג אנשים אחרים בתוך החברה הישראלית, להגיד תודה, להזכיר, להקדיש עבודה. שכל עבודה מוקדשת לאיש אחד. כל עבודה. בתוך המסה הזאת של האירועים ושל האנשים, פנים של איש אחד, שם של איש אחד, גם של אנשים שנרצחו? גם של אנשים שנרצחו, גם של אנשים שנחטפו. היינו בעצם בתוך מצב שבו כל הדימויים שהציפו את הרשת ואת העולם היו דימויים של כאוס ופחד והסרטונים המזעזעים האלה של החמאס, ורצינו לתת פנים לאנשים האלה כמו שהם היו לפני, כמו שמגיע להם להיות. כן. אילנה זפרן מאיירת, בעלת טור. את משתתפת נכון. אז את מי בחרת לאייר? את מי בחרת? באמת, כשראיתי את הכל קורה, השאלה הייתה איך אפשר בכלל להתחיל לבחור כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה סיפורים. בסוף בחרתי את מי שנכנס לי ללב ולזיכרון, 2 בעצם, את סגי גולן, כן. שהוא בחור בן 30 שנפל בקרב בבארי, ביום הראשון של המלחמה. הוא היה אמור להתחתן עם בן זוגו, שבוע אחרי שהוא נפל. אני תמיד מחפשת פערים, הפכים, ניגודים, ופה היה פער מאוד חזק בין השמחה שלקראת החתונה לבין המוות הזה. ולפני שאת מציירת מין דיוקן נוחסן הספד שלו, כן. את חשוב לך לדעת עליו יותר דברים מעבר לקווי המתאר האלה של היה אמור להתחתן עם אהובו? במקרה הזה אני התמקדתי באמת בפער הזה, בחיים שנלקחו בצורה כל כך נוראית. קראתי עליו כמובן, גם התחברתי לסיפור שלו גם כלסבית וגם כשוחרת זכויות אדם באופן כללי. אז יש פה גם אמירה, אצלי בעבודות יש תמיד... יש עוד איור אחד שלך שאני רוצה לראות, שהוא... של איתן יהלומי. זה. כן, זה איור שטרם מתפרסם, לדעתי, באינסטגרם של הפרויקט. זה איור שמוקדש למשפחת טיבון, בעיקר לסבא וסבתא, שהצילו את המשפחה ואנשים נוספים.
ואחת מהילדות, כשסבא הגיע, היא אמרה, סבא הגיע. זה משפט שיש בו פשוט כל כך הרבה, יש פה גם את נקודת המבט של הילדה, גם את זה שהם הופקרו, זה לא הצבא הגיע או ראש הממשלה הגיע, זה סבא הגיע, יש פה את התקווה, הם בחרו רק. והנה עוד אחד שלך שאני רוצה שנראה. הנה הוא בא. זה לא מתוך הפרויקט, זה בעצם האיור הראשון שאיירתי ממש באסון, כשעוד לא ידענו מה קורה. זה בשמחת תורה, בשבת הזאת, אם אתם זוכרים, זה היה שמחת תורה, זה בעצם דגל של שמחת תורה טובע, תחושה של... זה הדבר הראשון שהרגשתי, החוסר אונים והאין מציל הזה. ועוד אחד שלך? זה איתן יהלומי, אחד מהילדים החטופים. זה מבוסס על צילום שלו ששווה את ליבי, כי בצילום יש כאילו עם החתול כל כך הרבה חמלה ושמחת חיים ואהבת החיים והחי, אבל גם יש פה את העניין של הקיד שהדגשתי בתוך הקידנאפ, שבמובן הזה זה בעצם איור שמוקדש לא רק לאיתן יהלומי, אלא לכל הילדים שחטופים. כי בעצם אנחנו מנסים להבין בדור הזה ובשנים האלה הכל נורא חזותי. אז בעצם אפשר דרך הדברים האלה גם להגיד דברים, גם להקשיב לדברים, שאולי קשה יותר להביע במילים. ואני רואה באמת תגובות מיידיות, ראיתי ציורים של זויה צ'רקסקי, נכון? נכון. שהיא בעצם מתייחסת, הנה אנחנו רואים את זה לציור ההוא. הגרניקה, ציור מלחמה, מלחמת האזרחים, הפצצה הגרמנית, נדמה לי, של פיקאסו כמובן. אתה רוצה להגיד על זה משהו? כי יש עוד ציור שאני... כן, אמרת תגובה מיידית, ואני חושב שאתה צודק, אבל זה כמו כל אומנים, אנחנו רואים עכשיו באולפנים את כל הזמרים והזמרות והאומנים שהולכים, הנפלאים שהולכים לשיר בבסיסי צה"ל. כן. כי זה מה שהם יודעים לעשות, הם יודעים לשיר או לנגן, אומנים, מהירים, צעירים, לא משנה כרגע איך נקרא להם, זה מה שהם יודעים לעשות, זה מה שהם אוהבים לעשות, וזו התגובה המיידית, לקחת לא משנה אם זה במחשב או מכחול, ולהגיב למה שאנחנו רואים. נועה קלנר זה ציור נוסף שאני רוצה שנראה. נועה זה באמת איור מקסים שכל הורה, ופה במקרה הזה כל האימהות שהיא כיוונה אליהן, שאומרת, כל האימהות שמרגישות שהן לא עושות כלום כי הן רק במרכאות בבית, אבל זה לא רק בבית, יש להם תפקיד מאוד חשוב בלשמור על השפיות של הילדים. זה באמת איור שפרץ באמת את כל הרשת. אני חושב שגם שוב, הנה, בדימוי, אתם מוזמנות גם כיוצרות להגיד, זה מצליח להגיד כל כך הרבה, כאילו זה כמו כמה מאמרים, כמו כמה דיווחים על המקום בעצם של ההורים, של מה אתה עושה, איך אתה שומר מצד אחד על התמימות של הילדים, מצד שני איך אתה לא מגדל אותם בבועה בתוך המקום הזה, נכון? אני חושבת שזה כלי הסברתי מצוין. הסברתי. זה כלי הסברתי, זה לחלוטין במקרה שלנו כלי להסברה, כי יש בו משהו שהוא מאוד עדין, מאוד אפשרי לעיכול, לא קל, ומאוד נכנס לפרטים. זאת אומרת, מה שבאמת מהעירים יכולים לעשות, זה לדבר על משהו בתוך האישיות, לתפוס את זה רגע, כמו שאילנה עשתה בעבודה שלה. שיש בעין של מאייר משהו שיכול להנגיש אותו לקהל. במצבים קיצוניים שאנחנו בעצם מנגישים אותם לקהל בצורה שהיא כאילו יותר רכה, אבל היא בעצם יותר חזקה מכל הדיווחים האלה באיזשהו אופן. ואני שומע גם שיש מהעירים שהתגייסו דרך יצירת דפי צביעה, תספר? כן. אנחנו בינתיים רואים את הטור שלך כמובן, אילנה. אבל ספר? כן, גם ממש מהיום הראשון, התארגנויות של מהעירים, יש גוף שנקרא אפילו חמ"ל איור. חמ"ל איור. חמ"ל איור, יוזמה של סטודנט משנה ב' משנקרא, בתקשורת חזותית, שיש שם יותר מ-300 מהעירים, שמהעירים להתנדבות, והחוברות האלה מופצות בכל הארץ, אפשר להוריד אותם מהאינטרנט. פעילות לא רק לילדים, אגב, גם למבוגרים, בממד או לא, לצבוע. לגמרי, ויש גם פרויקט של בצלאל שמתחיל עכשיו להנצחת
עוטף עזה במלוא תפארתו. נכון. ויש עוד המון פרויקטים. אני מודה לכם שישבתם כאן בסבלנות בעוד החדשות מתחדשות עלינו, ותודה שבאתם אלינו. תודה רבה. תודה. עכשיו הפסקה.